מחיי הקהילה היהודית ברומניה. דוקטור צביקה הרמן ברקוביץ', בעל אות הכבוד מפתחות בוקרשט, אזרח כבוד של העיר קלוז' בוקרשט וגם של תרגול הפוש, מקום הולדתו, עטור פרסים רבים שהוענקו לו על ידי אוניברסיטת באבש בויאי וארגונים יהודיים אחרים, רצה לתמצת את תולדות חייו, מסלול המקצועי והעברות בין שתי המדינות לתוך כמה דקות. לחברות הזאת הוא תורם באופן קבוע. מר ברקוביץ' הינו הקונסול לשם כבוד של רומניה בירושלים ורופאו האישי של ראש הממשלה בנימין נתניהו. מצפון רומניה, מטרנסילבניה. איפה? נולדתי בעיר מאוד יפה, קטנה, בשם תרגולפוש. זה במרמורש. זה האזור איפה גם אלי ויזל נולד. אני דור שני אחרי שואה. ההורים שלי עברו שואה ועברו את האושוויץ ומחנות ריכוז. גדלתי ברומניה ונולדתי ברומניה ו... סיימתי בית ספר ואוניברסיטה בעיר שם קלוש. ב-1975 עליתי לישראל והחלום שלי היה שאני אהיה בירושלים. התחלתי לעבוד בבית חולים ביקור חולים ומאז אני עובד בביקור חולים ובצורה בבתי חולים אחרים כמו חדסה עין כרם ובקליניקה שלי. במשך השנים נפקתי לרופא מוכר, בעיקר רופא ילדים בירושלים. בצורה כזאת הכרתי גם את הראש ממשלת של היום, בנימין נתניהו, שנולדו לו אז, הילד הקטן, אבנר. מאז אני הרופא ילדים שלהם וגם הרופא הפרטי של המשפחת נתניהו. כשנולד הילד השני, אני התחלתי לטפל את כל המשפחה וגם את החולים של משפחה נתניהו ושל אשתו. מה שאני רוצה להגיד לכם שאני הרופא האישי גם של ראש ממשלת ישראל משנת 2009 כשהוא נבחר עד היום. במשך השנים ניסיתי והצלחתי לחזק את הקשר בין ישראל ורומניה דרך הרבה עזרה של הרבה ביקורים בין אנשים כלכליים, תרבות ופוליטיק בין רומניה ובין ישראל. אני ישראלי גאה, אני יהודי, אבל אני לא יכול לשכוח שאני נולדתי ברומניה וקיבלתי את התרבות ואת החינוך הרומני. שזה אני עושה כל מאמץ שאני יכול לחזק הקשר. הקשר הזה מאוד חשוב בשבילי, ולפני שנתיים וחצי קיבלתי גם את התואר של קונסול כבוד של רומניה בישראל, שזה היה בשבילי משהו מאוד חשוב. אני רוצה להגיד לכם שבמשך השנתיים, שלוש האחרונים, הרומנים ממש נתנו לי המון המון תוארים על הקשר שאני עושה ביניהם, ומאוד מאוד אני מרגש שהרומנים יכולים פשוט להיות כל כך חמים, ומאוד חשוב להם הקשר הזה בין ישראל ובין רומניה. הקשר הזה חשוב בישראל, הקשר הזה גם לרומנים. אני, כמה זמן אני יכול, אני אחזק את הקשר הזה, בשבילי מאוד מאוד חשוב הקשר הזה, והחסים הבילטרליים בין רומניה ובין ישראל, החיזוק שלהם, אחד מהמטרות שלי החשובות. הרומנים, היום היה לי גם איזה טקס שקיבלתי הכרה גם מהקהילה היהודית ברומניה, קיבלתי שני פרסים, הפרס של הקהילה היהודית ופרס של הבני בריק. לפני כמה חודשים קיבלתי אזרחות כבוד של העיר בוקרשט והמפתח בוקרשט, ואזרחות כבוד גם של העיר שאיפה אני נולדתי, תרגול הפוש. ומה שגם חשוב לי, שנוכנסתי בספר האנשים החשובים של האזור מרמורש, כמו איש מאוד חשוב של האזור הזה, גם זה מחמם אותי ומאוד מאוד, ממש מאוד, אני מרגיש מאוד מרוגש. אני אוהב ישראל, אני ישראלי, אני אזרח ישראלי, אבל אני מאוד מרגיש טוב גם ברומניה. יש לי המון חברים כאן, רומניה, והרבה רומנים אוהבים ישראל, ומאוד חשוב שיחוו אותנו ולהוריד את האנטישמיות בעולם. זה אחד מהמטרות להכיר שישראל היא ארץ מאוד חמה, ארץ מאוד מפותחת, שהיא מוכנה לעזור לכל העולם, אפילו לרומניה. אני מאחל שהתוכנית הזאת יהיה תוכנית מאוד מאוד מוצלחת. אני מאחל שהרדיו, עכשיו אני מדבר בשפה העברית, שיהיה רדיו מאוד מפותח ועם הרבה מאזינים, ו
שאנשים ששומעים אותי בעברית, לא רק ברומנית, ידעו שהרומניה זה ארץ מאוד ידידותית בשביל ישראל. תודה רבה.